כתוב בקיצור שולחן ערוך, הוא אומר כך, הוא אומר מראש חודש אלול עד אחר יום הכיפורים הם ימי רצון. הימים שנכנסנו אליהם עכשיו זה ימים מיוחדים, ימי רצון. ואף כי בכל השנה הקדוש ברוך הוא מקבל תשובה מן השבים אליו בלב שלם, מכל מקום ימים אלו מובחרים יותר ומזומנים לתשובה. אין זמן לתשובה. כשיהודי עושה תשובה בכל השנה, הקדוש ברוך הוא מקבל את זה. אבל הזמן המיוחד שנקבע לתשובה, זה הימים האלה מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים. ולמה? להיותם ימי רחמים ורצון. מה עושה את הימים האלה לימי רחמים ורצון? כי בראש חודש אלול עלה משה אל הר סיני לקבל לוחות שניות, ונשתהה שם 40 יום, וירד בי' בתשרי שהיה אז גמר כפרה. ומן אז הוקדשו ימים אלו לימי רצון, ויום 10 בתשרי ליום הכיפורים. בואו נחזור רגע להיסטוריה, תקופת מתן תורה. עם ישראל הם יצאו ממצרים בט"ו בניסן. 50 יום הם ספרו, קיבלו את התורה מתי? באיזה תאריך? ו' בסיוון. למחרת ז' בסיוון, משה רבינו עולה להר למשך 40 יום כדי לקבל את לוחות הברית. כמה זמן הוא נשאר שם? 40 יום. מתי הוא חוזר? איזה תאריך? 17 בתמוז, ז' בתמוז, חוזר משה רבינו ושובר את לוחות הברית. למחרת, י"ח בתמוז, עולה פעם שנייה, כדי לבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא. הוא חוזר, עולה פעם שלישית, מתי? ראש חודש אלול. ראש חודש אלול הוא עולה בפעם השלישית להר סיני, כדי להביא את הלוחות השניות. מתי הוא יורד עם הלוחות השניות? ביום הכיפורים. משה רבינו, בסך הכל 120 יום. משה רבינו אומר, ואנוכי עמדתי בהר, כימים הראשונים 40 יום ו40 לילה. אומרים חז"ל, מה זה כימים הראשונים? מה הראשונים ברצון, אף האחרונים ברצון. אמור מעתה אמצעים היו בכעס. הימים 40 יום הראשונים שמשה רבינו עולה להר, הקדוש ברוך הוא בשמחה וברצון עם עם ישראל. הימים השניים בכעס, אחרי חטא העגל. משה רבינו עולה כדי לבקש כפרה, אבל עדיין זה ימים של כעס. מתי הקדוש ברוך הוא שוב מתגלה הרצון שלו כלפי בני ישראל? זה מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים, כאשר ביום הכיפורים שהקדוש ברוך הוא מביא את הלוחות, נותן למשה רבינו את הלוחות השניות, זה בעצם שלמות הכפרה. ולכן הימים האלה שמראש חודש אלול ועד יום כיפור נקבעו לימים של רחמים, ימים של רצון, ימים שמסוגלים באופן מיוחד יותר מאשר כל יום רגיל לימים של תשובה. לכן גם בחודש אלול אנחנו תוקעים בשופר, אחרי התפילה תוקעים כל יום בשופר. למה תוקעים בשופר? כי השופר, הקול שלו מעורר לתשובה. כתוב, היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. השופר, הקול שלו מעורר לתשובה, ולכן, היות שהשופר הוא מעורר לתשובה, לכן בימים האלה תוקעים בשופר. ולכן באמת התקופה הזאת היא תקופה מיוחדת לתשובה, וכדי לעשות תשובה צריך קודם כל ללמוד ולדעת מה זה תשובה. היום תשובה זה משהו מאוד פופולרי. חוזרים בתשובה, עושים בתשובה, תנועת התשובה, ערוצי התשובה, תנועות התשובה, כן? הרבה מדברים על תשובה. השאלה היא, האם אנחנו בכלל יודעים מה זה תשובה? מה ההגדרה של תשובה בכלל? לקחת החלטה, לקחת החלטה איזה החלטה? טובה. אוקיי. תתני לנו דוגמה. דוגמה אחת. אולי קריאת שמע... זאת אומרת, אם בן אדם מחליט שמהיום הוא קורא קריאת שמע, זה נקרא שהוא עשה תשובה? לא, זה תשובה, אבל אני אומרת, זה החלטות. אז אנחנו שואלים מה ההגדרה של תשובה. זיגת החטא,
בגדול. שני הדברים העיקריים. כמעט מדויק. עכשיו ביטוי רצון. אז בספר התניא הוא מורכב הרי מ4 חלקים. יש את החלק הראשון שזה ליקוטי אמרים, איגרת שער הייחוד והאמונה, איגרת התשובה ואיגרת הקודש. החלקים השונים של התניא הם זה לא ספרים שונים שכרכו אותם ביחד, אלא זה כולם חלקים של ספר אחד, של מבנה אחד, של תוכן אחד, של מהות אחת. מה המהות של התניא? המהות של התניא זה לא להתייחס אל הדברים ברובד החיצוני, אלא להסתכל על הדברים ברובד המהותי של הדברים. ליקוטי אמרים, החלק הראשון של התניא שלמדנו, התחלנו ללמוד אותו, כבר זה כאן מסביר מה המהות של יהודי. יהודי זה לא רק מי שמתנהג כיהודי, מי שעושה רצף מסוים של פעולות. יהודי זה מהות אחרת, זה נפש אלוקי, זה חלק אלוקה ממעל ממש. בחלק הראשון, אדמו"ר זה כאן מסביר מה המהות הזאת, מה הכוחות שלה, מה הלבושים שלה, איך מגלים אותה, איך מביאים אותה לידי ביטוי, מה עושים כשיש הפרעות, וכן הלאה וכן הלאה. שער הייחוד והאמונה, זה בעצם הרעיון התיאולוגי שעומד בבסיס של הנפש האלוקית. שער הייחוד והאמונה עוסק בנושא של אחדות השם. אחדות השם זה לא רק שיש אלוקים אחד, זה כל ילד קטן מבין שהיות של הקדוש ברוך הוא אין גוף, אז לא יכול להיות כמה, כי מה שמבדיל אחד מהשני זה גוף, היות שאין לו גוף, אז הוא לא יכול להיות שיהיה יותר מאלוקים אחד, אלא אחדות השם, הכוונה שאין עוד מלבדו, הכל זה אלוקות. אתה הורית לדעת כי השם הוא אלוקים, אין עוד מלבדו, זה לא רק שאין עוד אלוקים, אלא זה שהכל זה אלוקות. וזה בעצם, זו ההנחת יסוד, זה ה-DNA שעליו פועלת הנפש האלוקית, כי הנפש האלוקית מסתכלת על המציאות כולה, אין עוד מלבדו, מהמקום הזה היא מונעת. איגרת התשובה גם נוגע במהות. במהות של התשובה. מה זה תשובה? תשובה במהות. זה לא רק שינוי התנהגות. זה משהו אחר לגמרי, משהו הרבה הרבה יותר עמוק מרק שינוי של התנהגות מהתנהגות כזאת להתנהגות אחרת. לפני שנראה מה זה באמת, מהי התשובה הזאת, הרבי בתקופה של מלחמת ששת הימים, הרבי התחיל לבאר כל שבת נושא מתוך איגרת התשובה. בפשטות, הרבי התבטא שההתעוררות לתשובה שהייתה בארץ אחרי מלחמת ששת הימים, זה ההתחלה של מה שכתוב בנבואה, והיה ביום ההוא ייתקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור והנידחים בארץ מצרים. כתוב שכשיבוא משיח יהיה תקיעה בשופר גדול, שאפילו האנשים הכי רחוקים יחזרו בתשובה. הרבי אומר שההתעוררות לתשובה שהייתה אחרי מלחמת ששת הימים, זה כבר ההתחלה של אותו שופר גדול, והרבי ביאר כל שבת נושא באיגרת התשובה. בהמשך הגיע מהגלות, מרוסיה, הגיע הערות שהאבא של הרבי כתב על איגרת התשובה, ואז הרבי גם התחיל לבאר את ההערות של האבא של הרבי. יוצא שעל איגרת התשובה יש לנו המון המון ביאורים של הרבי על איגרת התשובה, שממש הרבי נותן לנו להבין את העומק בדברים של האדמו"ר הזקן. הרבי פעם התבטא דבר מאוד מעניין, הרבי התבטא שכתוב שכל העוסק בתורת עולה, כאילו הקריב עולה, אם בן אדם לומד הלכות הקורבנות, זה נחשב לו כאילו שהקריב את אותם קורבנות. אבל ממש שכשבן אדם לומד את איגרת התשובה, אז אפילו שחלק מהדברים זה מדרגות מאוד מאוד גבוהות בתשובה, אבל עצם הלימוד, הוא כבר נחשב כאילו שעשינו את זה, כאילו שקיימנו את זה. זאת אומרת, עצם זה שאנחנו לומדים את הדברים, זה כבר במובן מסוים נחשב לנו כאילו שאנחנו עשינו אותם. מה זה תשובה? האדמו"ר הזקן אומר שתשובה זה דבר אחד ויחיד, מאוד מאוד פשוט ומאוד מאוד מאוד קשה. תשובה זה עזיבת החטא בלבד. התשובה היא לא מתייחסת אל העבר, היא מתייחסת אך ורק לעתיד. תשובה, תשובה זה החלטה שהבן אדם מחליט שמכאן ולהבא, מהיום והלאה, הוא יותר לא עובר על רצונו של הקדוש ברוך הוא. פשוט. אבל קשה. העבר, זה קשור לנושא אחר
הוא קשור לתשובה, אבל הוא נושא בפני עצמו. העבר זה נכנס להגדרה של כפרה. מה זה כפרה? כפרה זה לכפר, לנקות, להסיר את הלכלוך. כפרה זה לתקן את העבר. תכף נדבר על זה גם כן. תשובה זה לא החלק שמתייחס אל העבר. תשובה זה הפנים קדימה. זה ההחלטה שבן אדם מחליט שמהיום והלאה הוא עושה את רצונו של הקדוש ברוך הוא. אז עכשיו אני אשאל אתכם, אם בן אדם נניח לא עלינו חילל שבת, עכשיו הוא רוצה לעשות תשובה על חילול שבת, מהי התשובה שלו? ההחלטה שמה? שהוא יותר לא יחלל. אוקיי. את אומרת שאם בן אדם חילל שבת, הוא מחליט. סליחה? זה עזיבת החטא והתחלה קיום המצוות. ההחלטה כמובן, אם ההחלטה לא קורית בפועל, אז כמובן שאין לה משמעות. כל המשמעות של ההחלטה זה רק באמת כאשר היא מתבצעת בפועל. חייב להיות שלהחלטה יהיה גם קיום. אבל ההחלטה עצמה היא התשובה. אז חן אמרה שאם בן אדם החליט שמהיום והלאה הוא לא יחלל שבת, זה כבר נקרא שהוא עשה תשובה על חילול שבת. אבל האמת שהאדמו"ר הזקן לא מקבל את זה. ולמה? כי הרי האדמו"ר הזקן לימד אותנו כבר לא להסתכל על הסימפטום, אלא להסתכל על הגורם. יש לבן אדם פצע, הוא יכול למרוח משחה על הפצע, אבל הוא לא פתר את הבעיה. איך פותרים את הבעיה? כשמבינים מאיפה הפצע הזה, מה גרם לפצע הזה לצוץ. זה שהבן אדם הזה חילל שבת, ממה זה נובע? כל מיני סיבות. זה רוח שטות. חוסר ידיעת השם. או במילים אחרות, חטאים הם תוצאה של פריקת עול מלכות שמיים. הרי אם לבן אדם יש קבלת עול מלכות שמיים, הוא מקבל על עצמו את מלכותו של הקדוש ברוך הוא לעשות כל מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, הוא לא יעבור שום עבירה. אנחנו קוראים השבוע בפרשת שופטים, אנחנו קוראים על המצווה של מינוי מלך. שם תשים עליך מלך. בזמן שהיה מלך, המלך היה מצווה ציוויים, חלק מהציוויים היו ציוויים קריטיים, חלק מהציוויים היו ציוויים פשוטים. תלך למקום פלוני, אל תלך למקום פלוני. היה רשות למלך, אם בן אדם עובר על הציווי של המלך, וזה לא משנה אם זה ציווי קל או ציווי חמור, יש רשות למלך להעניש אותו. נכון, בדיוק. ולמה? כי מה שנוגע פה זה לא המעשה כשלעצמו. מה שנוגע פה זה המרידה במלכותו של המלך. כשמדובר על קבלת עול מלכות שמיים זה בדיוק אותו דבר. הרי למדנו כבר בפרק א' בתניא, בליקוטי אמרים, שמי שעובר אפילו על מצווה הכי קלה, הוא נקרא רשע. למה הוא נקרא רשע? בסך הכל עושה מצווה קלה, עבר על עבירה קלה. עצם זה שלא מופרך אצלו לעבור על רצונו של הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת שחסר לו בקבלת עול מלכות שמיים. אז הוא נכנס להגדרה של רשע. אז אם אנחנו רוצים עכשיו לתקן לא את הסימפטום, לא מספיק לתקן את הבן אדם חילל שבת, ומהיום והלאה הוא לא יחלל שבת. אם אדם רוצה לעשות תשובה, זאת אומרת לתקן את הסיבה שהביאה אותו, שהניעה אותו, חס ושלום לחלל שבת, מה הוא צריך לעשות? הוא צריך להחליט שמהיום והלאה הוא מקבל על עצמו עול מלכות שמיים, והוא לא עובר על אף מצוות לא תעשה, והוא מהיום והלאה מקיים את כל המצוות עשה. אם טיפה נפרט את זה יותר, אנחנו יודעים שהגמרא אומרת למה קדמה פרשת שמע לבעיה עם שמוע, שיקבל עליו עול מלכות שמיים תחילה ואחר כך עול מצוות. מה ההבדל בין עול מלכות שמיים לבין עול מצוות? עול מלכות שמיים זה קודם כל אני מקבל עליי את הקדוש ברוך הוא כמלך. זה דבר ראשון. אחרי שאני מקבל על עצמי את הקדוש ברוך הוא כמלך, אני מקבל על עצמי לעשות את כל מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותי. קבלת עול מצוות. לפי מה שהאדמו"ר הזקן מלמד אותנו פה, זו המהות של התשובה.
ההחלטה שבן אדם מחליט שמהיום והלאה הוא מפסיק להיות אדון לעצמו והוא הופך להיות עבדו של הקדוש ברוך הוא, זו התשובה. הוא לא משנה את ההתנהגות, הוא משנה משהו מהותי. האדמו"ר האמצעי מסביר על מה שכתוב, אווילים מדרך פשעם ומעוונותיהם יטענו. הוא אומר, האווילים, הטיפשים, הם מתענים על העוונות, הם מתעסקים עם הפרטים. הם לא מבינים שהבעיה שלהם זה לא בפרטים, זה בדרך פשעם. זה משהו הרבה יותר פנימי, הרבה יותר מהותי, זה הכיוון שלהם, זה הדרך שלשם הם הולכים. זה שבן אדם עושה עבירות זה רק תוצאה שבאופן פנימי הוא לא מקבל על עצמו מלכות שמיים. הוא מרגיש שהוא אדון לעצמו. מה זה התשובה? התשובה זה לטפל בדרך, לטפל במניע, לעשות את השינוי הפנימי הזה, שמהיום והלאה אני עבדו של הקדוש ברוך הוא. נקרא רגע מהרמב"ם, הרמב"ם אומר כך, ומהי התשובה? הוא שיעזוב החוטא חטאו, ויסירו ממחשבתו, ויגמור בליבו שלא יעשהו עוד, שנאמר יעזוב רשע דרכו. וכן יתנחם על שעבר, שנאמר כי אחרי שובי ניחמתי, שימו לב, ויעיד עליו יודע התעלומות, שלא ישוב לזה החטא לעולם. הקדוש ברוך הוא מעיד על אותו בן אדם, שמהיום והלאה על החטא הזה הוא לא יעבור שוב. מההתחלה? ומהי התשובה? הוא שיעזוב החוטא חטאו ויסירו ממחשבתו ויגמור בליבו שלא יעשהו עוד. שנאמר יעזוב רשע דרכו וגומר, וכן יתנחם על שעבר, שנאמר כי אחרי שובי ניחמתי, ויעיד עליו יודע התעלומות שלא ישוב לזה החטא לעולם. שנאמר ולא נאמר עוד אלוקינו למעשה ידינו וגומר. כמה זמן לוקח תשובה כזאת? שנייה. מעולמו בשעה אחת. נכון מאוד. תשובה כזאת זה החלטה של רגע אחד. אבל לא קורה ברגע אחרי. אז רגע, אבל את זה אני לא יכול לעשות. אם רגע אחרי אני חושב שאת זה אני לא יכול לעשות, זאת אומרת שמשהו בהחלטה שלי הוא לא מספיק, הוא לא שלם. שימו לב איך הרמב"ם מגדיר את זה, הוא אומר שיעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב על זה החטא לעולם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כאילו יכול לבוא ולהגיד, המילה שלי, הוא על החטא הזה לא יעבור עוד פעם. זה שנייה, אבל זה שנייה שהיא מאוד מאוד עמוקה. הזוהר אומר שתשובה היא בשעת אחדה וברגע אחדה, ברגע אחד. יש באמת את הסיפור על רבי אלעזר בן דורדיה, כשהיה בעל עבירה מאוד גדול, עד שהוא שמע אמירה שנגע לו בעומק הלב שלו. ואז כתוב שהוא נתן ראשו בין ברכיו וגאה בבכייה עד שיצאה נשמתו בטהרה. אבל זה גם לא כזו, כן, כי לא עשה שום דבר. אנחנו נגיע לזה באמת. אנחנו נגיע לזה בפרק ז' שיש דרך האמת והישר. אלעזר בן דורדיה זה לא הדרך הסטנדרטית, ובאמת אנחנו יודעים שאלעזר בן דורדיה היה הגלגול של נשמתו של רבי ישמעאל כהן גדול. רבי ישמעאל כהן גדול כל החיים שלו היה צדיק, ובסוף ימיו הוא יצא לתרבות רעה. רבי אלעזר בן דורדיה כל החיים שלו היה רשע, וברגע האחרון חזר בתשובה, בזה הוא תיקן את הנשמה של רבי ישמעאל כהן גדול. זה לא הסיפור על ישמעאל כהן גדול, מה? ואז יצאה בת קול ואמרה, יש קונה עולמו בשעה אחת. יצאה בת קול ואמרה, רבי אלעזר בן דורדיה מזומן לחיי העולם הבא. בכה הרבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. מה זה שעה? מה זה שעה? מה זה שעה? שעה, הוא לא שעה לפניותיי. מה זה הוא לא שעה? הוא לא פנה. שעה זה פנייה. יש קונה עולמו בפנייה אחת. הוא עשה פנייה אחת. זה הדרך שדיברנו. הוא עשה שינוי פנימי עמוק בתוך הלב שלו, ברגע הזה הוא קנה את עולמו. רבי הזכיר המון פעמים את ההלכה, שהמקדש את האישה על מנת שאני צדיק גמור. בן אדם אמר לאישה, הרי את מקודשת לי בתנאי שאני צדיק גמור.
הבן אדם עבריין צמרת. מקודשת או לא מקודשת? למה היא מקודשת? שמא ירער תשובה בליבו. מספיק ערעור תשובה, רגע אחד של ערעור תשובה, מספיק כדי שהבן אדם הזה יהפוך להיות בעל תשובה. יש מתניה שאדמו"ר הזקן אומר שבוודאי סוף כל אחד לעשות תשובה בין בגלגול זה בין בגלגול אחר. אז זה משפיע בישיבה בלובביץ' כשהוא היה מלמד את זה, אז היה בוחר, הוא היה אומר, חבר'ה, הרי אדמו"ר הזקן מבטיח לנו שבסוף אנחנו נעשה תשובה, אז למה לדחות את זה למחר? אם כבר נעשה, בואו נעשה את זה עכשיו. ומה קורה באותו רגע שבן אדם עושה תשובה? באותו רגע בן אדם עובר מקצה אחד לקצה אחר. הרי כשהוא היה רשע, אז רשעים בחייהם קרויים מתים. למה הם קרויים מתים? כי הם יונקים, מקבלים את החיות שלהם ממקום המוות והטומאה. ברגע שהוא עושה תשובה, באותו רגע הוא הופך להיות חי, באותו רגע הוא הופך להיות, ואתם מדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. שוב, בואו נחזור רגע לרמב"ם. הרמב"ם אומר שכשבן אדם עושה תשובה, הרמב"ם אומר שאחד מהדברים שבעל תשובה עושה, הוא משנה את השם שלו, משנה שמו. למה הוא משנה את השם שלו? כלומר, אני אחר ואיני אותו האיש שעשה אותן המעשים. בן אדם אחר לגמרי. לא, זה לא שנות שינוי. ככה הרמב"ם אומר. גם כאילו ממש לעשות שינוי. ככה הרמב"ם אומר. הרבי מסביר דבר נפלא, הרבי מסביר שאחד מהצדדים להסתכל על כפרה, שהרי כפרה זה תיקון העבר, הוא אומר, כשבן אדם עושה תשובה, אז זה בן אדם אחר. אז ברי אפשר לייחס לו בכלל את העבירות של העבר. העבירות של העבר שייכים למישהו אחר. פה יש עכשיו מציאות אחרת לגמרי. הרמב"ם ממשיך, הוא אומר, כמה מעולה מעלת התשובה. שימו לב, אמש היה זה מובדל מהשם אלוקי ישראל, שנאמר, עוונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין אלוקיכם. צועק ואינו נענה, שנאמר, כי תרבו תפילה, עושה מצוות וטורפין אותם בפניו. היום הוא מודבק בשכינה, שנאמר, ואתם מדבקים בהשם אלוקיכם. צועק ונענה מיד, שנאמר, והיה טרם יקראו ואני אענה. עושה מצוות, מקבלים אותן בנחת ושמחה, ולא עוד אלה שמתאהבים להם. כל השינוי העצום הזה, בין מצב של מוות למצב של חיים, שינוי כל כך קיצוני, נפעל ברגע אחד של תשובה אמיתית. ברגע אחד שבו אנחנו פשוט מסובבים מהפניית עורף לקדוש ברוך הוא, כי פנו אליי עורף ולא פנים, לסובב את הפנים לקדוש ברוך הוא. אני שלך, לשוב אל השם, להיות שלו. זו המהות של התשובה. המהות של התשובה זה שמהיום והלאה אני עושה את רצונו של הקדוש ברוך הוא. אבל אפשר בהדרגה, לא כל הזמן. ההחלטה היא ברגע אחד, הביצוע הוא הדרגתי. כשבן אדם, כמו ילד קטן, ודאי שאנחנו רוצים שהילד יקיים את כל המצוות. האם אנחנו נבוא לילד בן 3 ונגיד לו עכשיו עשית תספורת, ומהיום אתה צריך לשמור כל התרי"ג מצוות, אז אין סיכוי שזה יחזיק מעמד. אלא מה? מתחילים באופן הדרגתי, לאט לאט. אותו דבר, כשבן אדם מתחיל תהליך של תשובה, ההחלטה בנפש היא אבסולוטית. הביצוע הוא הדרגתי. אנחנו אומרים בתפילה, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך. יש תשובה ויש תשובה שלמה. תשובה זה הקבלה לעתיד. מה זה תשובה שלמה? תשובה שלמה דורשת עוד כמה דברים. תשובה שלמה דורשת חרטה על העבר, וידוי ובקשת מחילה. למה חשוב להתחרט על העבר? מי שלא מתחרט על העבר לא באמת מקבל העתיד. מי שלא מכיר בזה
שהוא באמת חטא, הקבלה שלו לעתיד היא לא קבלה שלמה, היא לא קבלה אמיתית. זה מטרתה של העבר, הוא נכנס לזה יותר עמוק מסתם לחשוב, אתה מבין גם מה פגמת, מה הרסת, אז זה עוזר לך כאילו בקבלה לעתיד בעצם, כי אתה מבין את המשמעות, זה לא סתם איזושהי עבירה. בדיוק. אנחנו נראה זה יותר מזעזע, כמו שאומרים. בפרק ז', אדמו"ר הזקן מעריך ומסביר. בן אדם צריך להתבונן בגדולת השם, באיך הוא חטא לו. בדיוק, נכון, בדיוק. יותר מזה. בסיפור של יוסף עם אחיו, אחרי שיוסף מתחיל במרכאות להתעלל באחים שלו, אז הם כבר מבינים שמשהו פה לא בסדר, משהו פה לא תקין. ויאמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו על אחינו אשר היינו צרת נפשו, והתחננו אלינו ולא שמענו, על כן באה אלינו הצרה הזאת. הם מבינים, התעללנו באח שלנו, מידה כנגד מידה, אנחנו עכשיו מקבלים גם כן אותו דבר. ראובן, האח הבכור, אומר להם משפט מאוד מפתיע. במקום לנחם אותם, לעודד אותם, לדבר על ליבם, מה אומר להם ראובן? ויען ראובן אותם לאמור, ראובן מתייחס לדברים שלהם, הלא אמרתי אליכם לאמור, אל תחטאו בילד ולא שמעתם, וגם דמו הנה נדרש. אני הרי אמרתי לכם לא להתעלל בו. הנה עכשיו אתם מקבלים את החשבון. ככה... אבל גם באותה ציבור, באותה מקום. אבל ראובן, הוא לא מגלה אמפתיה, הוא לא מגלה חמלה, הוא לא מגלה הבנה. הפוך, הוא נותן להם בראש. הם כבר מתחרטים, הם כבר עושים תשובה. הם לא מתכחשים. הרי הם אומרים, על כן באה אלינו הצרה הזאת. מה ראובן רוצה מהחיים שלהם עכשיו? הרבי מסביר הסבר נפלא, הסבר ארוך, אבל רק הנקודה המרכזית שנוגעת לעניין שלנו. ברמב"ם יש דבר נפלא, אנחנו יודעים שהרבי הרבה מאוד עוסק ברמב"ם. ברמב"ם יש דבר מאוד מעניין. הרמב"ם, את הסוגיה של בחירה חופשית, ידיעה ובחירה, כל הנושא הזה שקשור לבחירה חופשית, הרמב"ם בחר להכניס באמצע הלכות תשובה. למרות שלכאורה זה שייך להלכות יסודי התורה, ספר המדע, לאזור אחר לגמרי. הרמב"ם בחר להכניס את בחירה חופשית להלכות תשובה, זאת אומרת שמבחינה מהותית יש קשר בין תשובה לבין בחירה חופשית. הרמב"ם מסביר באריכות, לא ניכנס לכל הפרטים, אבל כן נתייחס לקטע שנוגע לעניין של החרטה, ואני אקרא מהמילים של הרבי. שכל בן אדם יש לו רשות נתונה בכל רגע נתון, האם להתנהג טוב או להפך מזה. הרבי אומר כך, הרבי אומר כל זמן שיש לאדם תירוץ והמטלה לתלות בהם סיבת חטאו, אפילו בדקות דדקות, ואפילו אם מכיר שהוא אשם בזה, אלא שחושב שהיו גם גורמים אחרים שהשפיעו והביאו אותו במקצת שיחטא. אם מצד סביבתו בכלל, או מחמת מצב או סיבה פרטית שהראה לו, ולכן לא היה יכול להינצל מהחטא וכיוצא בזה. זאת אומרת, בן אדם מודה שהוא התנהג לא בסדר, אבל הוא אומר, היו גם גורמים מסוימים שהשפיעו עליי להתנהג בצורה הזאת והזאת. אומר הרבי, אין תשובתו של האדם תשובה אמיתית. שירצה לעזוב רשעו ולשוב אל השם באמת ובלב שלם, מאחר שאין אצלו הכרה ברורה בחטאו, שהוא מדעתו ומרצונו עזב את השם. כמו שבאמת אמר, אין פה לקיחת אחריות. כל זמן שאין לקיחת אחריות, אין קבלה שלמה על העתיד. רק כאשר ישנו אצלו הכרה ברורה בחטאו, מדעתנו עשינו כל הרעות. היות שיש בחירה חופשית, אם אני בחרתי להתנהג לא כמו שצריך, הבחירה היא שלי. אזי יכול לחזור באמת בתשובה ולעזוב רשעו. דווקא אז, הרי זה תשובה בבחירתו החופשית.
שהרשות עתה בידינו, שתשובה כזו היא כל כולה של האדם, שהוא העוזב רשעו ושב אל השם באמת ובלב שלם. החרטה על העבר היא חלק מהקבלה לעתיד. אם אני לא מתחרט באמת על העבר, אני לא באמת מקבל לעתיד. כדי לקבל באמת לעתיד, אני צריך קודם כל להתחרט על העבר. יש סיפור על אדמו"ר הזקן, היה פעם מלמד אצל משפחה, ישב פעם בשעת ערב עם הילדים של בעל הבית, הוא למד איתם ספר ראשית חוכמה, ספר מוסר שעוסק בתיקונים לכל מיני עבירות. והדברים יצאו מעומק הלב שלו, באמצע שהוא לימד אותם, הגיע בעל הבית לכל הילדים שלו לארוחת הערב, והוא שמע את הדברים מאוד מאוד נגעו לו. הוא אמר למלמד, מחר אתה ואני נוסעים לליוזנה, לאדמו"ר הזקן. שאל אותו מה יום מיומיים, מה פתאום אתה רוצה לנסוע לאדמו"ר הזקן? הוא אמר לו, מחר, כשנגיע לרבי אתה כבר תדע. למחרת בבוקר הם עלו על העגלה, וכל הדרך הבעל הבית בוכה בדמעות שליש. בוכה בכי תמרורים. נכנסו לאדמו"ר הזקן. אדמו"ר הזקן, הוא אמר לאדמו"ר הזקן שהוא מבקש תיקון, מבקש תשובה, והוא בוכה. הוא אמר לו, אדמו"ר הזקן, תשובה זה מלשון השבה, כמו והשיב את הגזלה, להחזיר את מה שלקחנו. כשבן אדם חוטא, הוא לוקח אנרגיה, חיות אלוקית, ומוריד אותה לקליפות ולסטרא אחרא. התשובה זה להחזיר את החיות מהסטרא אחרא בחזרה אל הקדושה. איך עושים את זה? אומר לו אדמו"ר הזקן, כשעוצמת החרטה היא כעוצמת התענוג שהייתה לך בחטא. הרי בכל חטא יש לנו תענוג, בן אדם חוטא כי הוא מחפש הנאה, החרטה צריכה להיות באותה רמה של התענוג. והוא בוכה בכי תמרורים, והאדמו"ר הזקן אומר לו עוד יותר עמוק. והוא בוכה עוד יותר, והאדמו"ר הזקן אומר לו עוד יותר עמוק, עד שהוא ממש שוכב על הרצפה ומתמוגג בדמעות. האדמו"ר הזקן אמר לו, מספיק, בכית מספיק. התשובה שלך התקבלה, אתה יכול לחזור הביתה. יש המשך הסיפור, נספר אותו בהזדמנות אחרת. החרטה היא תנאי מפתח לקבלה אמיתית לעתיד. זה פרט אחד שנדרש לשלמות התשובה. דבר נוסף שצריך להיות, צריך להיות וידוי. כל יום בתפילה אומרים, אשמנו, בגדנו, גזלנו, דברנו דופי. בן אדם חוטא, הוא צריך להוציא בפה ולהגיד, חטאתי, עשיתי חטא כזה וכזה, אני מתחרט, אני מחליט שמהיום והלאה אני לא אעשה אותו. יום כיפור אומרים וידויים, מתוודים על העבירות. למה כל כך חשוב הוידוי בפה? אדמו"ר, זה גם בהחלט נכון, למרות שהוידוי הוא ביני לבין עצמי, הוא לא... די, להגיד בפה ולהבין מלחשוב. אוקיי. שוב, מעמיק את ה... מעבר לזה, הרבי עצם הצדק מסביר דבר מאוד מאוד מעניין. הוא אומר... כשאומרים אשמנו, יש כאלה שלא חשבו בכל הבידוי הזה. יש כאלה שבאמת... אשמנו בגדנו זה לפי האותיות של האלף בית, וזה מרכיב בעצם, מהתרכובת של האותיות, נוצרים בעצם גם כל העבירות האחרות שלא מופיעות ברשימה, והאותיות האלה בעצם מתוודות, אנחנו מתוודים גם עליהן. הרבי בעצם הצדק מסביר דבר מאוד מעניין. הוא אומר שכשבן אדם חוטא, לא עלינו, כל עבירה שלנו יוצרת קטגוריה, יוצרת איזושהי מציאות רוחנית שלילית. הקטגוריה הזה הוא מורכב מגוף ומנפש. הגוף נוצר ממעשה העבירה. מעשה העבירה יוצר את הגוף של הקטגוריה. ממה נוצר הנפש של הקטגוריה? מהתענוג. התענוג, כמו שאמרנו, בסופו של דבר המניע לכל עבירה, אם נחשוב, נראה שהמניע לכל עבירה הוא בעצם התענוג. התענוג יוצר את הנפש של אותו קטגור. עכשיו, כאשר בן אדם עושה תשובה, הוא רוצה לבטל את הקטגור. אז את הנפש של הקטגור, איך הוא מבטל? אמרנו, מה ההפך מהתענוג? החרטה. אז החרטה מבטלת את הנפש של הקטגור.
מה יבטל את המעשה? משהו פיזי. משהו פיזי. אז באמת, היה צריך להיות מעשה כנגד מעשה. לכן באמת כתוב שמתי התשובה היא תשובה מושלמת, כשבן אדם מגיע לאותה סיטואציה ועומד בה. איך הרמב"ם מביא את זה להלכה, בן אדם מגיע עם אותה אישה באותו מקום, והוא מצליח להתגבר על היצר שלו, אז זו תשובה אמיתית. אבל הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד. הקדוש ברוך הוא חסך מאיתנו את המעשה. אם היינו צריכים בכל העבירה לחכות למעשה, זה היה מאוד קשה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא ברוב חסדו נתן לפעולה הפיזית של דיבור, כי הרי דיבור על פי ההלכה הוא גם נחשב מעשה פעוט, מעשה קטן, מעשה זוטה. הוא מחשיב את הדיבור כמעשה. ולכן הדיבור מבטל את הגוף של אותו קטגור. ולכן לא מספיק רק החרטה, אלא צריך גם את הוידוי. אז לסיכום יש לנו קודם כל את המהות של התשובה, שזה הקבלה על העתיד. השלמות של התשובה, אנחנו צריכים גם חרטה, גם וידוי וגם בקשת מחילה. בתפילה של הבוקר שאנחנו רואים סלח לנו. זה גם חלק. גם, אבל אם אם אתה אומר שכאילו אם אותו רגע אנחנו חושבים על מעשים שמפריעים לנו, כאילו. ויש גם את הווידוי האישי מעבר לווידוי בתפילה. נכון. יש את הווידוי של התפילה, שאת אומרת אותו שהוא באמת בא להוציא את כל המסגרת, ויש את הווידוי האישי שלך, שהצלחה לא קשור בתפילה. גמרת את התפילה אחרי, שבי עם עצמך, כאילו ממש, אבל כאילו תעשי לך רשימה לדברים שעשית. זה וידוי יותר אישי, כי באמת את יכולה קודם כל להתחבר אליו. כי זאת אומרת, אשמנו, בגדנו, גזלנו. לא, זה ברור לי, אז אני אומרת, כאילו, באותו רגע שאומרים את הקטע הזה, אז גם באותו רגע את בעצם מתחברת, ואת מודעת למעשים האלה. כן, אבל לא תמיד, זה שאני אומרת, לא תמיד את מתחברת. גם וידוי אישי, אבל זה קשור מבידול תורה, עם דוגמה, יש שם מידע שאנחנו רואים טלוויזיה, דוגמה, אסור לנו לראות כלומר, זה סתם בזמן זמן, אבל זה כאילו, אני אצלח לנו אבינו, כי חלק לזה שבאמת ביטלנו תורה. זה הדבר. כיצד מתוודעים? הרמב"ם אומר, אנא השם, חטאתי, עוויתי, פשעתי לפניך, ועשיתי כך וכך, והרי ניחמתי ובושתי במעשיי, ולעולם איני חוזר לדבר זה. זהו עיקרו של וידוי, וכל המרבה להתוודות ומעריך בעניין זה, הרי זה משובח. הרב מתעכב על נקודה מאוד מעניינת. הרב אומר שיש 3 מילים בלשון הקודש שאי אפשר לתרגם אותם לאף שפה. תשובה, תפילה וצדקה. איך מתרגמים תשובה לאנגלית? איך אומרים תשובה באנגלית? אין ספור, אבל זה לא הכוונה. איך אומרים תשובה באנגלית? repentance, נכון? חרטה, זה חרטה, זה לא תשובה. מה ההבדל בין חרטה? אמרנו חרטה, זה מתייחס להתנהגות הלא חיובית. repentance. repentance. מה זה תשובה? תשובה זה משהו אחר לגמרי. תשובה זה לשוב, לחזור למי שאני באמת, לחזור למהות שלי. זה לא להתחיל משהו חדש. תשובה זה לשוב אל השם, לחזור להיות מחובר לקדוש ברוך הוא. תפילה, איך אומרים תפילה באנגלית? prayer. מה זה prayer? prayer זה בקשה. תפילה זה לא בקשה, תפילה זה חיבור. נפתולי אלוקים נפתלתי גם יכולתי להתחבר. צדקה, איך אומרים באנגלית? charity. מה זה charity? חסד. צדקה זה לא חסד, צדקה זה צדק. תשובה זה לשוב אל השם. לחזור, להיות בחזרה מחובר לקדוש ברוך הוא.
לכן, בגלל שתשובה זה לשוב אל השם, אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. אדמו"ר הזקן, את איגרת התשובה, הוא פותח בברייתא מסוף מסכת יומא. הברייתא מדברת על 3 חילוקי כפרה. כלומר, יש 3 קטגוריות של עבירות, שלכל קטגוריה של עבירה יש דרך אחרת לכפר, לתקן אותה. אמרנו, כפרה זה החלק שמתייחס אל העבר. תשובה, אמרנו, מתייחס אל העתיד, כפרה מתייחס אל העבר. למה אדמו"ר הזקן פותח את איגרת התשובה דווקא עם כפרה? הרי תשובה וכפרה הם לא בהכרח תלויים אחד בשני. יכול להיות מציאות שבן אדם עושה תשובה ולא מתכפר לו. מתי לדוגמה? אם הוא רצה. יש עבירות שרק אחרי המוות, שהמוות הוא סוג של עבירה שלו. זה נכון. כאילו, לא הגיע הזמן. נכון מאוד. כתוב שמי שבא לערווה והוליד ממזר, הוא עשה תשובה והתשובה שלו שלמה, הקדוש ברוך הוא סלח לו. האם התכפר העוון? העוון לא התכפר. יש פה ילד הולך על 2 בעולם הזה, אי אפשר לכפר. יש תשובה שגם על זה היא מכפרת, שלא נדע. למה אדמו"ר הזקן מתחיל דווקא עם כפרה ולא עם תשובה? אומר הרבי דבר מדהים. היעד של התשובה היא הכפרה. היעד של התשובה היא הכפרה. אמרנו, מה זה תשובה? תשובה זה לשוב אל השם. יהודי רוצה לחזור ולהיות מחובר בחזרה לקדוש ברוך הוא. מה מונע מיהודי להיות מחובר לקדוש ברוך הוא? העבירות. כי אם עוונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין אלוקיכם. עכשיו, בן אדם רוצה לחזור ולהתחבר לקדוש ברוך הוא, יש חציצה, יש עבירות שמונעות ממנו להיות מחובר לקדוש ברוך הוא. מה צריך לעשות היהודי כדי שלא יהיה אותו חציצה בינו לבין הקדוש ברוך הוא? הוא צריך לכפר על העבר. כי היעד של התשובה בסופו של דבר זה הכפרה. כשאנחנו מבינים שתשובה זה לא רק שינוי התנהגות, תשובה זה משהו מהותי של שיבה אל השם, אנחנו מבינים למה אדמו"ר הזקן מתחיל דווקא בכפרה, כי כל העניין של הכפרה זה להביא אותנו למצב שבו אנחנו יכולים בחזרה להיות מחוברים בחזרה לקדוש ברוך הוא. למחוק את העבר. שזה באמת דבר מאוד מאוד מיוחד. כתוב, יש מדרש שאומר כך, אומר שאלו לחוכמה. הנפש החוטאת באמת תתכפר. מה אמרה החוכמה? הנפש החוטאת היא תמות. אדם עשה חטא, ימות. שאלו את הנבואה, מה אמרה הנבואה? חטאים תרדוף רע, איסורים. שאלו את התורה, אמרה התורה יביא אשם ויתכפר לו, קורבן. שאלו את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אמר יעשה תשובה ויתכפר לו. מה זה כפרה? כפרה זה הרי דבר מדהים. כפרה, הרי בעולם שלנו יש מימדים שונים, יש עבר, הווה ועתיד. אי אפשר, בגדרי העולם אי אפשר לשלוט בעבר, מה שהיה כבר היה. כפרה זה לחזור אחורה בציר הזמן ולשנות אותו. מי יכול כביכול לחשוב על המצאה כל כך מטורפת של כפרה? זה רק הקדוש ברוך הוא. ולכן לא החוכמה ולא הנבואה ולא התורה, רק הקדוש ברוך הוא אמר יעשה תשובה ויתכפר. זה פלא. התורה אמרה יביא אשם ויתכפר לו, קורבן. לכן באמת התשובה היא למעלה מכל המצוות. למה היא למעלה מכל המצוות? כי הרי התשובה מתקנת את כל החטאים. כל הפגמים של כל העבירות, תשובה מתקנת. כי המצווה הזאת, אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא, איזה מצווה מדובר? מצוות התשובה, שהיא למעלה מכל המצוות. שאתה הזכרת שמי שחוזר בתשובה בתקופה הזאת, לא בתקופה של האדמו"ר הזקן, כן זוכה בהערת בכלל. ודאי, למה לא? ודאי, למה לא? הוא זוכה בהערה, זה אומר שכאילו
הקדוש ברוך הוא כל הזמן איתו מרגיש שהקדוש ברוך הוא מאוד מאוד חזק, אבל אחרי זה צריך לעבוד על זה, זה לא בקידום הזה. קודם כל יש התערותא דלעילא, קודם כל יש התערותא דלעילא, התעוררות מלמעלה שמעוררת את האדם, ואחרי זה נדרש התערותא דלתתא, עבודה בכוח עצמו דווקא. הברייתא שהאדמו"ר הזקן מביא מדברת על 3 סוגים של חטאים. אם בן אדם עבר על מצוות לא תעשה, נניח לא עלינו חילל שבת, דיבר לשון הרע, גנב וכן הלאה. אם בן אדם עבר על מצוות עשה, נניח לא למד תורה, או לא התפלל, לא הניח תפילין, לא אמר קריאת שמע וכן הלאה, אומרת הברייתא אינו זז משם עד שמוחלים לו. ברגע שהוא עשה תשובה, הוא לא זז, מאותו רגע כבר בחלו לו על העוון. אם הוא עבר על מצוות לא תעשה, תשובה תולה ויום הכיפורים מכפר. התשובה מציבה אותו במצב סטנד-ביי, לא מענישים אותו על העוון, אבל עדיין לא נמחה לו לגמרי. יום הכיפורים מכפר על העוון לגמרי, תכף נדבר על למה יום הכיפורים מכפר. אבל כאן אדמו"ר הזקן חשוב לו להבהיר שלא תהיה חס ושלום טעות. כי על פניו, כשאנחנו קוראים את הברייתא, אנחנו חושבים שמה יותר חמור, מצוות עשה או מצוות לא תעשה? מצוות עשה. מה יותר חמור? אמרנו שגם על מצוות עשה, לא תעשה. למה? אבל אמרנו שהמצוות עשה, לא זז, ועשה תשובה, אינו זז משם עד שמוחלים לו. מצוות לא תעשה, התשובה רק תולה. יום הכיפורים מכפר. אז מה יותר חמור? מה יותר חמור? אם כדי לתקן, בן אדם לא קיים מצוות עשה, עשה תשובה, ישר סלחו לו. אם בן אדם אבל עבר על מצוות לא תעשה, התשובה מציבה את זה במצב ביניים, והיום הכיפורים רק מכפר. אז לכאורה מה יותר חמור? לכאורה מצוות לא תעשה יותר חמורה. כמובן שזה לא נכון. בשביל מה ירדה הנשמה למטה? הנשמה לא ירדה בשביל להימנע ממצוות לא תעשה, אבל בשביל זה הנשמה יכלה להישאר בגן עדן. הנשמה ירדה למטה כדי לקיים מצוות עשה, לעשות לו יתברך דירה בתחתונים. על פי ההלכה אנחנו יודעים שאיפה שיש התנגשות בין מצוות עשה למצוות לא תעשה, לדוגמה, יש לבן אדם תכלת, בזמן שבית המקדש היה קיים, היה כנף פתיל תכלת, היו שמים תכלת בציצית. את התכלת הרי היו שמים על צמר. עכשיו יש לבן אדם בגד מפשטן, והוא רוצה לשים חוט תכלת שזה מצמר. צמר ופשטן ביחד זה שעטנז. מותר או אסור? אסור שעטנז, אבל אם זה בשביל ציצית, מותר. כי עשה, דוחה לא תעשה. בן אדם יש לו, לא עלי, תינוק נולד, יש לו צרעת במקום של הברית מילה. אסור לחתוך צרעת, אבל יש לו, הוא צריך לעשות לו ברית מילה. עושים את הברית מילה, כי עשה, דוחה את לא תעשה. אז למה אם כן התיקון על העשה הוא יותר קל מהתיקון על לא תעשה? וכדי להבין את זה אנחנו צריכים להבין קודם כל מה קורה כשבן אדם עובר על מצוות עשה, מה קורה כשבן אדם עובר על מצוות לא תעשה. בשניהם יש מכנה משותף. כשבן אדם לא קיים מצוות עשה או עבר על מצוות לא תעשה, בשניהם הוא מרד במלכותו של הקדוש ברוך הוא. אם זה כי הוא לא עשה את מה שהקדוש ברוך הוא ציווה, או כי הוא עשה מה שהקדוש ברוך הוא ציווה לא לעשות. במצוות עשה, כל מצווה שיהודי מקיים, הוא מביא אור אלוקי לעולם ולנפש שלו, אשר קידשנו במצוותיו. אם בן אדם לא קיים מצוות עשה, האור לא ירד. הוא עכשיו עשה תשובה, הקדוש ברוך הוא סולח לו. הוא עשה תשובה על זה שהוא מרד במלכותו של הקדוש ברוך הוא ולא עשה את רצונו, הקדוש ברוך הוא סולח לו. אבל את האור שהיה צריך לרדת, האור הזה נחסר. איזו מעוות שלא יוכל לתקון? זה שביטל קריאת שמע של ערבית. מהיום ועלה כל החיים שלו הוא יקרא ערבית. אבל על היום שהוא לא קרא, האור הזה כבר לא ירד. האמת שהאדמו"ר הזקן במקום אחר אומר שיש תשובה כל כך עמוקה, ממעמקים קראתיך, תשובה יותר עמוקה, שיכולה לתקן גם את האור שנחסר בעבר. האדמו"ר הזקן מביא לזה משל ממעיין שהתייבש, רוצים עכשיו שיזרמו בו מים, צריך לחפור למקום יותר עמוק, כדי להביא משם נביאה חדשה. אומר האדמו"ר הזקן, כשבן אדם חוטא, הוא חוטא בשם י' ק' ו' ק', כל המצוות תלויות בי' ק' ו' ק', הוא חטא שם, אם הוא מגיע יותר עמוק מזה, ממעמקים קראתיך, הוא מביא משם נביאה חדשה. אבל זה באמת תשובה מיוחדת, זה לא תשובה סטנדרטית.
אז לכן במצוות עשה, את המרידה הוא תיקן על ידי התשובה, ואת האור שנחסם הוא לא יכול לתקן. אז אינו זז משם עד שמוכנים לו. מה קורה במצוות לא תעשה? כשבן אדם עבר במצוות לא תעשה, קודם כל הוא מרד במלכותו של הקדוש ברוך הוא. מעבר לזה, הוא לכלך את הנפש שלו, פגם בנפש שלו, ולא רק שהוא פגם בנפש שלו, הוא פגם גם בשורש הרוחני, למעלה בעולמות העליונים של הנפש שלו. פה נדרשת הרבה יותר עבודה כדי לתקן את זה. לכן ודאי שמצוות עשה הרבה יותר חמורה ממצוות לא תעשה. דווקא בגלל שהיא יותר חמורה, שימו לב לפרדוקס, דווקא בגלל שהיא יותר חמורה, לכן התיקון עליה יותר קל. זה כל כך חמור מצוות עשה, שאת החלק העיקרי, שזה דר האור, פשוט אי אפשר לתקן. אז לכן ברגע שהוא עושה תשובה, אינו זז משם עד שמוכנים. בסדר, הבנתם? הקטגוריה השלישית זה בן אדם שעבר לא עלינו על עבירות שיש בהם כרת ומיתת בית דין, ושם התשובה ביום הכיפורים תולים ואיסורים ממרקים. הרבי מסביר שאיסורים זה איסורים שהקדוש ברוך הוא מביא, ולא חס ושלום איסורים שהבן אדם לוקח על עצמו. מעניין שאם נפתח את הגמרא נראה ששם יש קטגוריה רביעית. בן אדם שעבר עבירה שיש בה חילול השם, תשובה ויום הכיפורים ואיסורים תולים ומיתה מכפרת. למה אדמו"ר הזקן לא הביא את זה? כי אדמו"ר הזקן בא לדבר על תשובה. תשובה אי אפשר לעשות אחרי המוות. תשובה אפשר לעשות רק בחיים. אז את הקטגוריה הרביעית אדמו"ר הזקן הוא לא מזכיר. בואו נקרא בעמוד צדיק א', בואו נקרא קטע מבפנים. זה קיים בכל השיעור. בואו נקרא בעמוד צדיק א', מהשורה העליונה, זה עמוד 180 הצד השמאלי. בואו נאמר זה כן, והנה מצוות התשובה מן התורה היא עזיבת החטא בלבד. כי ראית בגמרא פרק ג' בסנהדרין, ובחושן משפט סוף סימן למד לעניין עדות. ההלכה אומרת שרשע פסול לעדות. אם רשע פסול לעדות, מתי הוא מפסיק להיות רשע? ברגע שהוא מחליט שמהיום והלאה הוא לא עושה יותר את העבירה, הוא הופך להיות, יוצא מהקטגוריה של רשע, והוא קשר לעדות. דהיינו, שיגמור בליבו בלב שלם, לבל ישוב עוד לכסלה, למרוד במלכותו יתברך, ולא יעבור עוד מצוות המלך חס ושלום, אין במצוות עשה ואין במצוות לא תעשה. כמו שאמרנו, קבלת עול מלכות שמיים, קולקטיבית. וזהו עיקר פירוש לשון תשובה. מה זה תשובה? לשוב אל השם בכל ליבו ובכל נפשו. איך שווים אל השם? איך מממשים את זה? לעובדו ולשמור כל מצוותיו. עכשיו הרבי מביא 4 פסוקים כדי להוכיח את מה שהרבי אמר, שהתשובה זה עזיבת החטא. כמו שכתוב, יעזוב רשע דרכו וישאב אל מחשבותיו וישוב אל השם וכו'. שימו לב מה כתוב בפסוק. מה הרשע צריך לעזוב? לא. מה הרשע צריך לעזוב? את הדרך שלו. אחרי זה הוא ילך להתעסק עם המחשבותיו. אבל קודם כל הוא צריך לעזוב את הדרך שלו, את השינוי המהותי הפנימי שדיברנו עליו. פרשת ניצבים כתיב, ושבת עד השם אלוקיך, קודם כל תשוב אל השם, אחרי זה שלב שני, ושמעת בקולו וכולי, בכל לבבך וכולי. שובה ישראל עד השם אלוקיך וכולי, השיבנו השם אליך וכולי. מכל 4 הפסוקים האלה אנחנו רואים מה זה תשובה לשוב אל השם, לחזור אל השם. ולא כדעת ההמון שהתשובה היא התענית. תפיסה רווחת שהייתה זה שתשובה זה תענית. למה אנשים חשבו שתשובה זה תענית? אנשים תמיד מחפשים פתרונות של זבנג וגמרנו. תן לי משהו כאן ועכשיו, אני מוכן לצום שבוע, אני מוכן לצום שבועיים, אפילו חודש, תן לי עכשיו כאן, לגמור עם זה וזהו. לעשות את התשובה שהרבי מדבר עליה פה, שזה שינוי פנימי, אמיתי, מהותי, לזה אני לא מוכן להתחייב. אני מוכן לצום, אני מוכן לסבול, אבל אני לא מוכן לעשות תשובה לפי מה שהרבי מסביר פה.
ולכן אדמו"ר הזקן אומר בשום פנים ואופן, תשובה זה לא תענית. תשובה זה לשוב אל השם. איך שבים אל השם? על ידי ההחלטה שמהיום והלאה אני מקיים את מצוותיו של הקדוש ברוך הוא. בהמשך, ואנחנו לא נלמד את זה מבפנים, בהמשך הרבי כן מביא שיש מקום לתעניות. בזמן שבית המקדש היה קיים, בן אדם עבר עבירה, עשה תשובה, הקדוש ברוך הוא סלח לו. למרות שהקדוש ברוך הוא סלח לו, הוא היה צריך להביא קורבן. למה הוא צריך להביא קורבן? כמו במערכת יחסים להבדיל בין שני תלוי כל אחד, לפי החטא, בין שני בני אדם. מישהו פגע בי, וסלחתי לו. אבל עכשיו לא בא לי עליו. עזוב אותי בשקט, סלחתי לך, הכל בסדר, אבל עזוב אותי בשקט. הקורבן זה הדורון. אני בא לפייס אותו. נכון? כן, כמו גבר פגע באשתו, ביקש סליחה, סלחתי, אבל הוא קונה לה איזה מתנה, מביא איזה פרח יפה, כדי להחזיר את הרצון. כשיהודי חטא לקדוש ברוך הוא עכשיו מביא קורבן, כדי שהקדוש ברוך הוא עכשיו ירצה, יהיה החזרת הרצון בחזרה. כשאין קורבנות, בזמן שבית המקדש חרב, התענית היא במקום קורבן. היום אי אפשר לצום, כי תעניות פוגעות בגוף שלנו. היום יש לנו תחליף גם לתעניות, והתחליף זה צדקה. אומר האדמו"ר הזקן, בזה אנחנו נסיים, כתוב בנגילת איכה, כתוב חסדי השם כי לא תמו. היה צריך להיות כתוב חסדי השם כי לא תמו. החסדים לא תמו. מה זה כי לא תמו? אומר האדמו"ר הזקן, היות שאנחנו לא תמימים, יש לנו חסרונות, אנחנו צריכים להשתמש בחסד השם. חסד שהוא לא מוגבל. פעם היה אפשר לתת צדקה במידות מדויקות. האדם ידע שהוא נותן את המינימום ובזה הוא יוצא ידי חובה. היום, היות שהנפש שלנו נפגמה על ידי החטאים, כדי לתקן אותה, כתוב וחטאך בצדקה פרוק, כדי לתקן את הנפש צריך לתת צדקה בלי חשבון. כמובן, לא באופן שזה חס ושלום פוגע, אבל כשזה בא על חשבון מותרות ודברים של בילויים וכו', כשנותנים לצדקה זה מה שמתאר ומחפר על הנפש שלנו, שהקדוש ברוך הוא יחזיר את הרצון בחזרה כמו שהיה מקודם.